דברי בקול. שלום לכולן. אני התחלתי ממש עכשיו את הקורס, כמעט חודשיים, ואני ממש תלמידה נצחית. למדתי NLP, תואר ראשון, תואר שני, גרפולוגיה, אבחון פנים, יש לי כל כך הרבה דרכי טיפול שלמדתי, ובקורס הזה חוויתי משהו קצת שונה, משהו אחר. באתי ממש מהשיעור מבוא, השיעור של הניקוי רעלים, חוויתי משהו שעד היום יותר למדתי וטיפלתי, יותר בתחום של הידע, של המודע. פתאום עכשיו נכנס לי משהו יותר פנימי, של יותר אנרגיה, יותר רגשי, יותר עמוק. וזה מדהים, מדהים, מדהים. דווקא עכשיו אני בתקופה מסוימת בחיים שלי, שמתוך באופן טבעי, התגובה שלי זה פחד או חרדה או חוסר אונים, ואני בחודשיים האלה פתאום, לא, זה בסדר. ופתאום נפתחים דברים יותר, וזה משהו שהוא לא רגיל ולא אופייני, ואני רוצה לומר שהמעט הזה שאני עכשיו לומדת, אני בתחילת הדרך, ועכשיו אחרי הערב המדהים שהיה עכשיו, ראיתי בעיניים מה זה אנרגיה, מה זה תת מודע, מה זה דברים שפתאום מגלים דברים בתוך מהלך של טיפול, עולים דברים, וכל המקום הזה, אני מרגישה שאני לקראת מסע, וכבר עכשיו, שאני בתוך התהליך הראשוני שלי בראשית הדרך, אני כבר רוצה להירשם לשנה ב', מקווה שזה יתאפשר, ואני ממש מודה לך שני באופן אישי, על הזכות להיות איתך. את מרתקת, את מקצועית, יש לך ידע מעבר, משהו עמוק יותר שנוגע בתת הכרה, ואני ממש מאחלת לך בהצלחה, להמשך, ואהבה גדולה.